אמרו בחז"ל, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. מה התכוונו חז"ל ואיך זה מסתדר עם כל העניין הזה? כי הרבה פעמים יצא הרע, כתוב, מה אתה מאמין בעצמך? כתוב, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. תראה, גם זה, גם מה שחז"ל אמרו, שחז"ל אמרו את זה, זה כמו העצות של, כמו שהעצות של בנו. כל עצה שצדיקים אמיתיים גילו לנו, צריך לדעת, היא נכונה למקום ולזמן, למצב המתאים שלה. אם אדם עכשיו, הנקודה של אל תאמין בעצמך, תדע לך, כל עוד אתה בעולם הזה, תמיד יש יצר הרע, ואפילו הצדיקים הכי גדולים יכולים להיכשל, חלילה. למה? כי יש מציאות של יצר הרע, בכל מקום, בכל מדרגה. אבל אם אנחנו נלך עם הנקודה הזאת, אל תאמין בעצמך עד יום מותך, בשעה שאני בגבול לא מאמין בעצמי, והיצר הרע אומר, אין לך שום סיכוי, ואז אתה נזכר שחז"ל מחזקים את היצר הרע, זה נקרא להשתמש בעצה, בדעת של חז"ל, לא במקום הנכון. אז בגלל זה אני שאלתי. לכן צריך לדעת, בכלליות, יש בזה הרבה בחינות פרטיות, אבל בכלליות יש מצבים שאדם הוא נמצא בעלייה רוחנית, יש מצבים שאדם נמצא בירידה. בעלייה יש לו גדלות, הרחבת הדעת, הרחבת הלב, הירידה. לעומת זה, זה הקטנות והצמצום. בכלליות גדולה מאוד, יש עצות שמתאימות לזמני עלייה, יש עצות שמתאימות לזמני הירידה. ואנחנו צריכים ללמוד איך להשתמש בעצות האלה בצורה נכונה. כי למה? כי באמת, כשהאדם יודע להשתמש, תמיד זה יחבר אותו עם הקדוש ברוך הוא. ומי יכול להדריך אותנו על הדבר הזה? זה הצדיק. כל העניין של הצדיק, זה מה שאמרנו בהתחלה, למה רבנו אמר כל ההתחלות פעם היה מפסח שם מפורים, כי זה, הצדיק מלמד אותנו, קודם כל מה הם העצות, זה שלב ראשון, ושלב שני זה איך להשתמש בהם נכון, בעצות. זה נקרא תשובה ותשובה על תשובה, סגר וסגר, לדעת להשתמש בעצות בצורה נכונה.